לילה כפול, שני עניינים, שני סיפורים. נתחיל עם אריק רוזנטל. אריק הוא יועץ התקשורת של שירה רבן, שין רש, עובדת מעון ראש הממשלה, שהגישה תביעה נגד אשת ראש הממשלה שרה נתניהו. בעבר, אריק היה גם יועץ התקשורת של מני נפתלי. הכל מקרי, יש לו ניסיון. אמש נפתחו מהדורות החדשות עם הודעות הוואטסאפ האלה, ששלח אריק לנון קוף. זאת עובדת אחרת במעון ראש הממשלה, שהיא עדה בתביעה החדשה נגד שרה נתניהו, ואריק מציע לה עבודה. הוא שמע עליה דרך מכרים משותפים, הוא מנכ״ל, הוא מחפש עוזרת אישית למנכ״ל, אבל אפשר לבדוק את התאמתך גם לתפקידים אחרים? תרימי טלפון. אז מה משמעות הדברים האלה? התקשורת שיודעת להעניק את הכותרות החמורות והמדויקות כשהיא רוצה, נזהרת כאן. נע בין הצעה מוזרה או הצעה משונה, פתאום מושגים משפטיים מדויקים יותר כמו הדחת עד או שיבוש חקירה, לכאורה כמובן, הכל נעלם מהלקסיקון. הגדיל לעשות היום עיתון מעריב שהעניק את הכותרת הזאת, החשד אלמנטים פליליים בהעסקת הצעירה החרדית. איזה אלמנטים? חפשו בידיעה ולא תמצאו. אבל הודעות הוואטסאפ האלה של רוזנטל, ראיות לכאורה שלא מותירות ספק, בקטנה. הרי רוזנטל בסך הכל שמע על מצוקה וביקש לסייע. כשאני נחשפתי לראשונה למה שעובר על נון קוף במעון ראש הממשלה, הבנתי שיש כאן סיפור של אישה במצוקה שעוברת התאמרות והתעללות קשה. להבדיל לאלף הבדלות, קצת כמו ילד בסיכון שההורים שלו לא עלינו מתעללים בו, עכשיו הרווחה והמשטרה צריכים להיכנס לשם ולהוציא אותו. אותו דבר במקרה הזה, יש שם אישה שעוברת זוועות. תקשיבו למילים הבאות: כלא, התעללות, טראומה. כשאני נחשפתי לסיפור הזה, קודם כל לא ישנתי כמה לילות. על זה נאמר, אוי אוי אוי, המופע המרגש הזה של רוזנטל נדד היום בין כל ערוצי הרדיו והטלוויזיה. פעם הוא לא נרדם בלילה ופעם כאבי בטן. כלא, התעללות, טראומה, השם יהיה בעזרי. אני מקווה לצאת משם ללא מחלת נפש. ואני אומר לך, כשאתה שומע דבר כזה, אתה יוצא משם עם כאב בטן ואתה אומר, לפני הכל, למרות שזה נראה לא טוב, למרות שזה מרגיש לא נכון, יש שם בן אדם, והבן אדם הזה במצוקה, וחייבים לעשות משהו. אז נכון, לא נראה טוב, רק לא נראה טוב. אבל יש שם בן אדם שניסיתי לעזור לו. אז מה איתנו? מתי מישהו יעזור לנו? הרי גם אנחנו הפסקנו להירדם בלילה ופיתחנו כאבי בטן ממופעים כאלה של יחצנים ועורכי דין שטועים לפעמים לחשוב שכולנו מטומטמים. אבל איזה מזל שאנחנו מעריכים את עצמנו קצת יותר. עד כאן בעניין רוזנטל, אבל לא סיימנו את טור הלילה, כי היום קרה עוד משהו שלא יכולנו לוותר עליו, לקרוא ולא להאמין. אגודת העיתונאים בתל אביב פרסמה היום את רשימת הזוכים בפרסי הרדיו שיחולקו בכנס אילת לעיתונות שיערך בקרוב, זה מפגש שנתי של הברנז'ה. התבוננו ברשימת הזוכים וראינו שבפרס תוכנית המלל הטובה ביותר, תוכנית המלל הטובה ביותר, הפרס הזה יוענק לתוכנית הספורט של ישראל בהגשת אופירה אסייג ואייל ברקוביץ'. התוכנית הזאת מסכמת את אירועי הספורט בישראל בסגנון אישי ייחודי, קצבי ולא מעונב, פונה לקהל רחב ומגוון, מביאה מדי יום את חדשות הספורט, נחשבת למשפיעה מאוד על המאזינים, השחקנים, המאמנים והסקני הספורט. טוב, זה עוד ארוך, אבל נעצור כאן. משפיעה מאוד על המאזינים, סגנון אישי ייחודי. אם אתם גם חובבי ספורט וגם חובבי שפה יפה, אז זכיתם פעמיים. קראנו את זה ונזכרנו בפעם האחרונה שהסגנון האישי הייחודי היכה באוזניים שלנו. הנה קטע בלתי נשכח מתוכנית המלל הטובה ביותר ברדיו. בור, אתה אוכל חינם אתה. אוכל חינם, לך, יא גנב, לך, גנב. אייל, אני חייבת לעצור את זה. אייל, אני צריכה לכלא. אייל, אני בקשת. אז אני אשמע אותך דיבה, תביעת דיבה, וזה שנחלו לך בעיטה בפרצוף, בקבוצה שהיית בחוץ. נכון, נכון, אני לא מתכחש לזה, אבל זה שאתה גונב כספים זה משהו אחר. אתה חצוף מחוצה. בא לי מנוהוור, רוצה לסגור את הכדורגל פה. אני ברגע זה חייבת לסיים את זה. לך לסיעה של הגנבים, לך, סיעה של הגנבים, לך. לך, גנבים, גנבתם את המדינה, לך. חצוף מחוצב. כן, אז טור הלילה מברך את תוכנית המלל הטובה ביותר ברדיו. אז עכשיו, כאשר כולנו יודעים מה הסטנדרטים של אגודת העיתונאים במתן פרסים,
זה כבר ממש לא משנה מה חושב הציבור על התקשורת. הנה לכם מה שחושבת התקשורת על עצמה.